אחת מהתקוות הנבואיות אשר חוזרות שוב ושוב לאורך התנ"ך, היא התגשמות ההבטחה של אלוהים לאברהם, על כך שממנו תצא ברכה לכל אומות העולם. ונברכו בך כל משפחות האדמה, והתברכו וזרחה כל גויי הארץ. במילים אחרות, התפקיד האולטימטיבי של עם ישראל הוא יצירת קהילה רוחנית לא מתוך עם אחד בלבד, וגם לא מתוך חלק מהעמים, אלא קהילה שמורכבת מכל הבריאה של אלוהים, כולל הגויים. מנהיגי, מלכי ונביאי התנ"ך התנבאו על התקווה הזאת שיום אחד גם הגויים יהיו חלק מאותה קהילה רוחנית. להלן מספר דוגמאות. כל גויים אשר עשית יבואו וישתחוו לפניך אדוני ויכבדו לשמך. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו והייתה מנוחתו כבוד. ונלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא והיו לי לעם. כל גויים יעבדוהו. התקווה הזאת התגשמה בברית החדשה, כאשר אלוהים התגלה בדמות המשיח על מנת להקריב את חייו בעבור כל האנושות. הרז, אשר בדורות הקודמים לא נודע לבני אדם, כמו שנגלה כעת לשליחיו ולנביאיו הקדושים, בדרך הרוח שיהיו הגויים שותפי נחלה, שותפי גוף ושותפי ההבטחה במשיח ישוע על ידי הבשורה. רז הוא מידע שניתן לדעת עליו רק דרך התגלות אלוהית, זאת אומרת, דרך נבואה. כיום אנחנו חיים בהתגשמות של ההבטחה והתקווה הזאת, עידן הקהילה. עידן בו אלוהים מגלה את עצמו במסגרת הקהילה המשיחית הכלל עולמית. כולכם בנים לאלוהים על ידי האמונה במשיח ישוע, כי כולכם אשר נטבלתם למשיח, לבשתם את המשיח. אין יהודי אף לא גוי, אין עבד אף לא בן חורין, לא זכר אף לא נקבה, משום שכולכם אחד במשיח ישוע. ואם אתם שייכים למשיח, אזי זרע אברהם אתם, ויורשים על פי ההבטחה. כפועל יוצא מכך, כמאמינים במשיח, עלינו להיות בהתחברות עם מאמינים אחרים, על ידי שיתוף, עזרה, תמיכה, תפילה, לימוד הכתובים, הלל וכיוצא בזאת. בתורה ישנם מזכורים רבים להתקהלויות ציבוריות, כמו אלו שצוו על ידי אלוהים לחגיגת החגים היהודים. גם הקרבת הקורבן, אשר הייתה המרכז הפולחן של עם ישראל, לא הייתה אישית, אלא שהיה על המקריב לעלות לבית המקדש ולהקריב יחד עם הכהנים, ובמקרים רבים גם יחד עם בני משפחתו ואחרים מבני הקהילה בה הוא חי. זאת אומרת שאלוהים יעד אותנו גם בחיים הרוחניים שלנו לחיים קהילתיים. למען האמת, אלוהים ברא אותנו בצורה כזאת שאנחנו לא מסוגלים לחיות שלא כחלק מחברה. העונש החמור ביותר שקיים כיום בחברה הוא הבידוד וההרחקה ממנה. אבל אפילו מאסר הוא בידוד יחסי, שהרי בידוד האדם לחלוטין ובאופן גורף, בהכרח גם יביא להשלכות חמורות על נפשו ועל בריאותו. בני אדם התפתחו ליצורים חברתיים בעקבות הצורך לכך. תלות הדדית ושיתוף פעולה אחד עם השני חיזקו את היכולת ההישרדותית שלנו תחת תנאי טבע נוקשים. ולמרות שבעולם של היום איומי ההישרדות שונים מבעבר, הצורך האנושי לחיות בשיתוף אחד עם השני עדיין קיים. ואכן, מחסור בקשרים כאלו יכול להוביל לבעיות רבות, ובתוכן הבדידות. בדידות עלולה להפוך למצב כרוני ומתפשט, עם השלכות חמורות על הבריאות הנפשית והמצב הפיזי. בתוכן, בידוד חברתי, דיכאון, התמכרויות, פגיעה בתאבון ובאיכות השינה, מחשבות אובדניות, פגיעה עצמית ופגיעה במערכת החיסונית של הלב ושל כלי הדם. אבל המסקנות אליהן עולם הפסיכולוגיה מגיע היום, כבר נאמרו לנו על ידי הבורא שלנו עצמו. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. כל זאת לא צריכה להיות הפתעה עבורנו, שהרי נבראנו בצלמו של אלוהים. אלוהים הוא בעצמו משפחה, או חברה מושלמת בתוך עצמה. כשאנחנו נמצאים בהתחברות עם מאמינים אחרים, בקהילה, אנחנו נהנים מתמיכה, מהגנה ומחברה. טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם ייפולו, האחד יקים את חברו, ואילו האחד שיפול,
ואין שני להקימו. גם אם ישכבו שניים וחם להם, ולאחד איך יחם? ואם יתקפו האחד, השניים יעמדו נגדו, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. אם שניים עדיפים מאחד, על אחת כמה וכמה שלושה. האחד מייצג את הבודד, השניים מייצגים את הזוג, והשלושה מייצגים קהילה. כשהאדם בודד, קל לו יותר ללכת לאיבוד, להיות מותקף או ליפול בדרכו, ולא רק מבחינה פיזית, אלא גם רוחנית, נפשית ורגשית. קהילה מהווה משפחה רוחנית תומכת. שייכות לקהילה שומרת עלינו ובונה אותנו מבחינה רוחנית, אבל גם נפשית ורגשית. וזה אגב גם מוכח מדעית. נראה כי לשייכות ישנה השפעה מרובה על הדפוסים הרגשיים ועל תהליכי החשיבה. מחסור בהתחברות נקשר למגוון רב של השלכות שליליות על הבריאות, ההסתגלות והרווחה הכללית. הרבה פעמים בחיים אנחנו זקוקים לתוכחה ולדין וחשבון מאחרים בכדי להיות ערים לחולשות או לחטאים שאנחנו מפספסים. אנחנו זקוקים לחברה על מנת לגדול, להתפתח ולחיות חיים מלאים עם אלוהים. ברזל בברזל יחד ואיש יחד פני רעהו. על פי משלי כף זין, כפי שברזל משחיז ברזל, ככה אנחנו זקוקים אחד לשני כדי להיות חדים ומלוטשים. וכך גם בברית החדשה. דבר המשיח ישכונה בקרבכם בשפע. למדו והוכיחו זה את זה במלוא חוכמה. שירו לאלוהים בתודה ונועם בלבבכם, במזמורים ותשבוחות ושירים רוחניים. כמו כן, נשים ליבנו איש אל רעהו, לעורר זה את זה לאהבה ולמעשים טובים. בל נזניח את התכנסותנו כמנהג כמה אנשים, כי אם נעודד איש את רעהו, ובייחוד בראותכם כי קרב היום. אלוהים מעולם לא תכנן עבורנו לחיות בבידוד. כשאנחנו לבד, אנחנו כמו ענף שלא מוכן להיות מחובר לעץ והולך ומתייבש. בברית החדשה מלמד ישוע את שליחיו. כי במקום אשר שניים או שלושה נאספים לשמי, שם אני בתוכם. ישנה איזושהי גבורה שנובעת מתוך האחדות במשיח. כוח רוחני שמצוי בהתכנסות רוחנית. ההתכנסות מביאה איתה את כבוד אלוהים. כבוד אלוהים זו התגלות חווייתית של אלוהים. לדוגמה, לאורך התנ"ך מתואר כבוד אלוהים כממלא את בית המקדש. הכבוד הזה, שבא לידי ביטוי ביחסים שבתוך האלוהות, בא לידי ביטוי גם ביחסים שבתוך ובין חברי הקהילה. כתפילתו של ישוע, אני נתתי להם את הכבוד שנתת לי, למען יהיו אחד כמו שאנחנו אחד. קהילה היא לא מבנה של קירות ולבנים, אלא כל מקום בו מתכנסים אנשים עם מכנה משותף. ובמקרה שלנו, הקהילה המשיחית היא כל מקום בו מתכנסים בשם ישוע. התכנסות שמטרתה להתחבר ביחד על ידי תפילה, שירה, לימוד ושירות. דוגמה לכך אנחנו מוצאים בברית החדשה בתיאור ימיה הראשונים של הקהילה המשיחית הראשונה, אשר נוסדה לאחר תחייתו של ישוע מן המתים, בירושלים. קהילה שעד מהרה מנתה אלפי יהודים. הם היו שוקדים על תורת השליחים, על ההתחברות, על פציעת הלחם ועל התפילות. כל נפש נתמלאה יראה ומופתים, ואותות רבים עשו השליחים. כל המאמינים היו יחדיו, ובכל אשר היה להם היו שותפים. המאמינים הראשונים הקריבו ושיתפו את המשאבים והנכסים שלהם עם מאמינים אחרים. זה לא אומר שאנחנו צריכים למכור את כל מה שיש לנו, אבל זה כן אומר שעלינו להיות מוכנים להקריב מהמשאבים שלנו עבור אחרים. שאו איש את מאמסת רעהו, וכך תקיימו את תורת המשיח. בברית החדשה, המילה קהילה כוונתה לקהילה האוניברסלית, וכמו כן, לקהילה המקומית. ראו לדוגמה קטע מתוך דברי הסיום של שאול השליח באיגרתו אל הרומים. דרשו בשלום פרסקילה ואקילס, חבריי לעבודה במשיח ישוע, אשר סיכנו את ראשם בעד נפשי, ולא רק אני מכיר להם טובה, אלא גם כל קהילות הגויים, ודרישת שלום לקהילה שבביתם. המילה קהילה, אקלסיה ביוונית, מורכבת משתי מילים, אק משמעותה החוצה, וקלו משמעותה לקרוא. קהילה אם כך, מורכבת מכל אלו שתודות לאמונתם, אלוהים קרא אותם החוצה מתוך העולם. הקהילה המקומית היא כמו המשפחה הקרובה,
בעוד הקהילה האוניברסלית היא המשפחה המורחבת. לא לכולם יש משפחה ביולוגית. אם אין לכם אבא, אמא, סבים, סבתות או אחים ואחיות, הקהילה באה למלא גם את החוסר הזה. בקהילה תוכלו למצוא אחים ואחיות והורים רוחניים. בספר מעשי השליחים אנחנו קוראים שהמאמינים הראשונים נפגשו בבתים פרטיים וגם בבתי קהילה על מנת להתאסף ביחד. זאת אומרת, לשמוע את דבר אלוהים, לבלות, להתפלל ולשיר ביחד. המשותף להם הייתה הקהילה המקומית. מה שמאפיין את הקהילה המקומית בנוסף לאמונה במשיח זה המיקום הגיאוגרפי שלה, ממש כמו בית כנסת. מצד שני, יש את הקהילה האוניברסלית. מה שמאפיין את הקהילה האוניברסלית זו האמונה במשיח ללא שום קשר למיקום גיאוגרפי. זה ממש כאילו יש לך משפחה רוחנית בכל רחבי העולם. אנשים שאולי פיזית מעולם לא פגשת, אבל הם אחים ואחיות שלך במשיח. כפי שהאב, הבן ורוח הקודש הם משפחה מאוחדת בצורה מושלמת בפני עצמה, כך גם רצונו של אלוהים בעבור קהילת מאמיניו, להיות מאוחדים בהתחברות. אבל אחדות היא לאו דווקא אחידות. לכן, שמירה על אחדות היא לא דבר פשוט, וכרוכה במאמץ רב. אהבו איש את רעהו באהבת אחים כנה. הקדימו לנהוג כבוד איש ברעהו. וכמו במשפחה בריאה, אנחנו לא אמורים להיות בתחרות אחד עם השני, כאילו מי שמקבל הכי הרבה כבוד ותשומת לב הוא המנצח. אלא, לחיות בצורה בחברי הקהילה נחשבים בינינו לנכבדים מאיתנו, כך שתמיד נדאג לצורכיהם של האחרים. לכן, אם יש איזה עידוד במשיח, עם איזו נחמה של אהבה, עם איזו שותפות של רוח, עם אילו רחמים וחמלה, אזי מלאו נא את שמחתי בזה שתהיו תמימי דעים, חדורי אהבה אחת, בעלי כוונה אחת ומחשבה אחת. ואל תעשו דבר מתוך תחרות, אף לא מתוך כבוד שווא, אלא בנמיכות רוח יחשוב איש איש את רעהו לנכבד ממנו. כל אחד אל ידאג רק לענייניו, אלא גם לענייניו של זולתו. במקום אחר במעשה השליחים, שאול השליח מסביר לזקני הקהילה שבעיר אפסוס על התפקיד שלהם מול שאר הקהילה. השגיחו על עצמכם ועל כל העדר אשר רוח הקודש שמה אתכם למנהיגים בתוכו, לראות את קהילת אלוהים אשר קנה בדמו שלו. מנהיגי הקהילות משולים לרועים על עדר. כתבי הקודש משתמשים לעתים קרובות באנלוגיה הזאת, מאחר וכשאתה ניצב לבדך, בדיוק כמו כבש בודד, אתה פגיע להתקפות האויב. אבל כשאתה בקבוצה ויש לך רועה שמדריך אותך, אתה מוגן. וזה בעצם תפקידם של רועי הקהילה. להגן, להכשיר, ללמד, לתלמד, לשמור ולהוביל אותנו. לא תמיד קל להיות בקהילה. אנחנו אנשים שונים, מרקעים שונים, משפחות שונות ותרבויות שונות. חונכנו בצורה שונה. האופי שלנו עוצב בדרכים שונות, ולכן אנחנו חושבים בצורה שונה. לכן, כשאנחנו באים יחדיו ליצור משפחה רוחנית מאנשים כל כך שונים, זה יכול להיות לפעמים חתיכת אתגר. זאת אומרת שבאופן טבעי תהיינה התנגשויות, לאו דווקא כי מישהו מתכוון לרע, אלא כי אנחנו שונים ומתבטאים בצורה שונה. העובדה היא שבהכרח נפגע אחד בשני וניפגע אחד מהשני. עובדה שדורשת מאיתנו לעבוד על האופי שלנו, לשמור על הלשון שלנו וכמובן על המחשבות שלנו. זה גם דורש מאיתנו לסבול אחרים אפילו כשהם ממש מעצבנים. התנהגו בכל ענווה ונמיכות רוח ובאורך אפיים. סבלו איש את רעהו באהבה. שקדו לשמור את אחדות הרוח בקשר של שלום. הנה גוף אחד ורוח אחת, כשם שגם אתם נקראתם אל תקוות יהודכם האחת. אדון אחד, אמונה אחת, תבילה אחת, אל ואב אחד לכל. הוא אשר פועל מעל כל, פועל בכל ובתוך הכל. חיי קהילה עם כך עוזרים לנו להתבגר, אבל עד שזה קורה, אנחנו לפעמים פוגעים אחד בשני. הדרך הקלה ביותר להתמודד זה להתלונן, ואז לקום וללכת, לברוח. אבל הדרך הנכונה להתמודד זה להפסיק לקטר ולקדם גדילה ושינוי מבפנים. כשאנחנו מצליחים להתאחד ביחד ברוח, בעיקר בתקופות קשות, אלוהים שוכן בקרבנו. זה אולי נשמע מוזר, אבל זה בדיוק מה שיוחנן כתב באיגרתו.
את האלוהים לא ראה איש מעולם. אם אנחנו אוהבים זה את זה, האלוהים שוכן בקרבנו ואהבתו נשלמה בנו. עלינו לאהוב אחד את השני כדי שאלוהים ישכון בקרבנו, וכדי לאהוב אחד את השני, עלינו להיות בהתחברות אחד עם השני. אבל הנושא הזה, ולדבריו של יוחנן, הקדשנו סרטון אחר. האלוהים הוא אהבה בלינק הבא. קהילה היא גם כמו גוף. למען האמת, הכתובים מכנים את הקהילה בתור גוף המשיח. שאול השליח חוזר על המטאפורה של גוף בכתביו אל מספר קהילות. לדוגמה, הוא תיאר את המשיח בתור הראש, ואותנו בתור שאר גופו של המשיח. את הכל שט תחת רגליו, ונתן אותו לקהילה לראש על כל, והיא גופו, מלואו של הממלא את הכל בכל. ההשלכה לכך היא שאנחנו זקוקים אחד לשני על מנת לתפקד בצורה יעילה ובריאה. כשם שבגוף אחד יש לנו איברים רבים, ולא לכל האיברים אותו תפקיד, כך אנחנו הרבים מהווים גוף אחד במשיח, וכל אחד איבר לחברו. למען האמת, שאול הקדיש קטע שלם במטרה להמחיש את חשיבותה של הקהילה על ידי השוואתה לגוף האדם. את הקטע הזה כתב שאול אל הקורינטים. קטע שלם אשר עושה השוואה בין גוף האדם לבין קהילת המשיח. נתחיל. כשם שהגוף הוא אחד ואיברים רבים לו, וכל איברי הגוף הם גוף אחד, אף כי רבים הם, כן גם המשיח. לא היד, לא העין, לא הלב ואף איבר אחר לא מסוגל לפעול לבדו, אלא שהוא תלוי באיברים אחרים. בדומה לאיברים אשר שונים אחד מהשני, כך גם חברי הקהילה שונים אחד מהשני. אבל יחד עם הגיוון ישנה גם אחדות. ללא אחדות הגוף לא מסוגל לתפקד, לא גוף האדם ולא גוף המשיח, הקהילה. הרי ברוח אחת הוטבלנו כולנו לגוף אחד, יהודים כיוונים, עבדים כבני חורין, וכולנו הושקנו רוח אחת. בתוך החברה האנושית יצרנו מעמדות וקבוצות, הבדלנו בין סוגים שונים של אנשים, אם זה על רקע מגדרי, גיאוגרפי, עדתי, אתני ואפילו צבע אור. אבל לטענת שאול, מול אלוהים אין מעמדות, אין עבדים ואין אדונים, אין יהודים ואין גויים, אלא שבמשיח כולנו שווים. כולנו נטבלנו לאותו הגוף, ולא לגופים שונים או למעמדות שונים. ואכן, אין הגוף איבר אחד, אלא רבים. אם תאמר הרגל, אינני יד, לכן אינני שייכת לגוף. האם משום כך אינה שייכת לגוף? ואם תאמר האוזן, אינני עין, לכן אינני שייכת לגוף. האם משום כך אינה שייכת לגוף? אם הגוף כולו יהיה עין, כיצד תהיה שמיעה? ואם כולו יהיה איבר שמיעה, כיצד יוכל להריח? בקרב הקורינטים היו כאלה שהרגישו נחותים, שהם לא בעלי מתנות וכישרונות כמו שאר חברי הקהילה, ולכן פחות נחוצים. כמו הרגל, הם הרגישו מיותרים, ירודים ונחותים. הרגליים נחשבו באותה התרבות לאיבר שניוני, מלוכלך ושפל. אבל אין איבר ללא תכלית. ללא הרגל, הגוף לא יוכל לזוז, שהרי הרגליים סוחבות את משקל הגוף. באופן דומה, אם כל הגוף היה אותו איבר, כגון עיניים, הגוף לא יכול לתפקד. אבל אלוהים שם את האיברים בגוף, כל אחד ואחד מהם על פי רצון אלוהים. ואילו היו כולם איבר אחד, איפה הגוף? והנה יש איברים רבים, אך גוף אחד. שאול ממשיך להדגיש את אותה הנקודה. אם הגוף היה כולו עשוי מאותו איבר, הוא היה מוטציה מפלצתית ומעוותת. באופן דומה, אם כולנו היינו אותו הדבר, הייחודיות שלנו הייתה מתבטלת. אחד המאפיינים של כתות זה שכל החברים בה נדרשים לבטל את עצמם בכל מישור אפשרי. לאט לאט, כל חברי הכת הופכים לאותו הדבר, בצורת הדיבור, במראה החיצוני, בצורת ההתנהגות ובצורת המחשבה. תסתכלו על כתות, קטנות כגדולות, החל מכתות דתיות ועד למשטרים דיקטטורים קומוניסטיים. המשותף להם זה הניסיון לבטל את הפרט, למחוק את הזהות שלו כאינדיבידואל ולגרום לכולם להיראות, להתנהג ולחשוב בדיוק אותו הדבר. פה לעומת זאת, שאול מציג גישה הפוכה. לא כולנו אותו הדבר, להפך, אנחנו שונים בכדי שנוכל להרכיב ביחד גוף יעיל ואפקטיבי. הנקודה של שאול אבל היא שאלוהים ברא אותנו שונים,
על מנת שכל אחד יוכל לבטא את החוזקות, המתנות, היצירתיות והכישרונות שלו בצורה שונה ומיוחדת. כמו כן, כדי שנהיה תלויים אחד בשני, נשען אחד על השני. כשאנחנו זקוקים לעזרתם של אחרים, זה מונע מאיתנו להתנסה עליהם. כשאנחנו תלויים אחד בשני, אנחנו יוצרים חברה מגובשת וחזקה. העין לא תוכל לומר אל היד, אין לי צורך בך. גם הראש לא יוכל לומר אל הרגליים, אין לי צורך בכן. אדרבה, איברי הגוף שלכאורה חלשים יותר, הם הנחוצים יותר. איברי הגוף הנראים לנו נקלים, אותם אנו עותרים ביתר כבוד. והאיברים שהם לבושת לנו, זוכים ליתר כבוד. כעת, שאול פונה אל הצד השני, אל אלו שמפוצצים במתנות רוחניות, בכישורים וביכולות. הללו נטו להתנסה על השאר, ובמיוחד על הפשוטים שבחברי הקהילה. עצם העובדה ששאול פנה ראשונה אל הפשוטים, ורק לאחר מכן אל המוצלחים, כבר מראה לנו ששאול מיישם בפועל את מה שהוא מנסה ללמד. שאול מבקש להזכיר לכל אותם אלו שחושבים את עצמם למוצלחים וחשובים יותר, שממש אין להם מה להתנסה על האחרים. הרי ללא הרגליים, שאר הגוף, כולל הראש, יהיה תקוע במקום. דווקא איברי הגוף שנראים לכאורה חלשים וחסרי חשיבות יותר, הם אלו שנחוצים יותר. רק תנסו לרוץ או לקפוץ ללא אצבעות הרגליים. דמיינו חברה בה יש אך ורק מנתחי מוח, שופטים, בנקאים ומפתחי תוכנה. נשמע כמו חברה איכותית ומשגשגת. תחשבו שוב, מי היה בונה בתים? מי היה מנקה את הרחובות ומפנה את האשפה? מי היה עוזר לזקנים בבתי האבות? מי היה מסדר סחורות על מדפי הסופר? מי היה מגדל מלפפונים ועגבניות או חולב את הפרות? ללא כל אותם אנשים פשוטים, עליהם אנחנו לעתים נוטים להתנסה בגאווה, החברה האנושית לא הייתה יכולה להתקיים. וכך, גם בקהילה המשיחית. לעומת זאת, איברינו ההגונים אינם זקוקים לזה. אלוהים הרכיב את הגוף באופן שנתן כבוד רב יותר לאיברים נטולי כבוד. למען לא תהיה מחלוקת בגוף, אלא שידאגו האיברים זה לזה. בגוף האדם, כל איבר פועל בסינרגיה מושלמת עם שאר האיברים האחרים, ובמטרה אחת משותפת. דמיינו לעצמכם רגע שהרגל שלכם רבה עם המוח שלכם, ולא מוכנה לשתף איתו פעולה. כשאתם רוצים ללכת קדימה, המוח שלכם שולח פקודה לרגל שלכם לזוז קדימה. אבל מאחר והרגל לא מוכנה להקשיב למוח, היא מסרבת לזוז. ההמחשה של שאול היא כזאת, אם יש מחלוקת בין האיברים בגוף שלנו, אנחנו לא יכולים לפעול כראוי. באופן דומה, אם קיימת מחלוקת ומריבה בין איברי גוף המשיח, חברי הקהילה, אנחנו, לא יכולים לתפקד כראוי. ואם יכאב איבר אחד, כל האיברים יסבלו איתו. ואם יכובד איבר אחד, כל האיברים ישמחו איתו. בגוף שלנו, אם איבר אחד כואב, כל הגוף סובל ביחד איתו. הרי כשאנחנו דופקים את הזרת בפינת השולחן, אנחנו אומרים, האצבע שלי כואבת, ולא מסכנה האצבע שלי כואב לה. באותו האופן, כשהשן כואבת, כל הגוף סובל. כשיש אבנים בכליות, כל הגוף כואב. מצד שני, כאשר מונח כתר לראשנו, כאשר עונדים מדליה על צווארנו, כל הגוף כולו שמח ומכובד, ולא רק הראש או הצוואר. באופן דומה, גם בין חברי הקהילה. כשהאחד סובל, השאר סובלים יחד איתו. כשהאחד חוגג, השאר שמחים בשמחתו. כפועל יוצא מכך, זה אומר שאנחנו לא יכולים לברור מעמדות, או לנסות ולהתחבר רק עם מי שנמצא במעמד מסוים, אלא להיות שם עם כל מי שבוכה ועם כל מי ששמח. שמחו עם השמחים ובכו עם הבוכים. היו תמימי דעים זה עם זה. אל תהלכו בגדולות ואל תיבדלו מאנשים פשוטים. אל תהיו חכמים בעיניכם. אתם גוף המשיח ואיבריו, איש איש לפי חלקו. שאול לא אומר לקורינטים שאם הם יפסיקו להתנסה אחד על השני ויתחילו להתנהג בהתאם, אז הם יהיו גוף המשיח. אלא שהם כבר גוף המשיח, ללא כל קשר להתנהגות שלהם. ודווקא העובדה הזאת, היא מבחינת שאול נותנת את המוטיבציה הטובה ביותר לשינוי דפוסי התנהגות. פחד הוא מניע גרוע לשינוי התנהגותי, שהרי הוא לא משנה את הלב מבפנים, אלא רק כופה עליו התנהגות מבחוץ.
לעומת זאת, ביטחון בנצח ובחסד מניע אותנו לשינוי פנימי אמיתי ויעיל. גם אם אנחנו לא תמיד מחבבים אחד את השני, זה לא משנה את העובדה שכולנו איברים באותו הגוף. אם ניתן להבדלים בינינו להפריד אותנו ולהפוך למחיצות, לא נוכל להיות מאוחדים, ולכן גם לא נוכל להיות יעילים. איך הרז תמיד אומר? זה בסדר לא להיות אחידים, אבל תמיד עלינו להיות מאוחדים. כל אחד מחברי הקהילה הוא חלק מהקהילה. מצד שני, אף אחד מחברי הקהילה הוא לא כל הקהילה כולה. אף משיחי אינו יכול לזקוף לזכותו את גוף המשיח כולו, אבל אף משיחי גם אינו יכול להגיד שהוא לא חלק מגוף המשיח. לסיכום, קהילה משיחית היא לא מבנה פיזי, אלא משפחה רוחנית, בה אנחנו משרתים אחד את השני, דואגים אחד לצרכיו של האחר, ועוזרים אחד לשני לגדול ולהתבגר ביחד. סוף דבר, היו כולכם לב אחד, שותפים לצער הזולת, אוהבי האחים, רחמנים וענבים. דרך אגב, אם את או אתה לא חלק מקהילה ורוצים להיות, צרו איתנו קשר ואנחנו נחבר אתכם.